כמה זה בדרך. אני הולך עם ראש למעלה, כל אחד הוא בן או בת של מלך. ככה היה וככה זה גם עלה, יהודי עם נשמה בוערת. בכל מקום ובכל ארץ לא רוצה שיהיה אחרת. יהודי אני זה משהו נצחי. בני אברהם, יצחק ויעקב, בני שרה רבקה רחל ולאה. בני אברהם, יצחק ויעקב, בני שרה רבקה רחל ולאה. עברי אנוכי ויעש השם אלוקי השמיים אני יורד. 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 A little bit of history I've been through. בכל ברכת אברהם יש את כל הגילאים ואת כל העדות. וזה נובע מכך, מהחמימות של הראש כל רב מרדכי, שנותן לכל אחד תחושה שהוא חשוב והוא יכול להצליח. למעשה מה שראיתם הערב זה רק דוגמה קטנה של העשייה של רב מרדכי, שכולו לשם שמיים. המשנה ברורה כותב שיש מצווה לארגן קבוצות להלכות שבת. מי יארגן? רב מרדכי. כל הלימוד שאנחנו לומדים בכולל, תמיד אנחנו מרגישים שהוא דואג לא רק לצרכים הרוחניים שלנו, אלא הוא גם באמת אכפת לו איך אצלנו הצרכים החומריים. כמה יש לך בבית מה שצריך. תמיד שואל ודואג לכל אחד מאיתנו כמו חלק מהמשפחה. ולכן כשאתם תומכים בכולל של רב מרדכי, אתם צריכים לדעת שזה כולו לשם שמיים. תזכו למצוות. באמת שמקים עולה של תורה בכל מקום ומקום, פותח סניפים, כל מטרתו באמת זה להרבות תורה בעם ישראל, לעשות עוד ועוד מקומות של תורה. כמה טורח למען הכולל, רק כמה שיותר לעודד את האברכים, לבוא ולדעת, וכל דבר באמת שיהיה בכולל, הכל מסודר על הכל. אנחנו רוצים לאחל לו, לרבי מרדכי, יהיה לו הצלחה באמת בפתיחת עוד מקומות של תורה, לאחל לו הרבה הצלחה, אמן ואמן. אז רב מרדכי, כל הזמן, חוץ מהזמן של הכולל, שבוודאי שיושב ולומד, אני רואה פה בבוקר בתפילת שחרית, אם איזה אברך חדש או משהו, לא תצטרף ללמוד משנה ברורה, תלמד משנה ברורה, איך אומרים, שיהיה חיזוק, כל דבר שאיך אומרים, בשביל לימוד תורה, מרבה ומרבה ומרבה. אני מברך אותו שבעזרת השם, שימשיך להגדיל תורה ולהדירה בעזרת השם, ופעם הבאה, זה כולל של 100 אברכים ככה בעזרת השם. וכמובן שלומדים בכולל של רבי מרדכי הצדיק, שהוא הרבה תורה, שלומדים גם את המשנה ברורה, גם עשה פה כולל של בוקר, כל אלה שתורמים, שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליהם, שפע גדול. Ohel Shmuel et Oumen by Ohel Shmuel ont été plus qu'actifs cette année. Grâce à vous, on a pu développer encore plus de Torah et de Chesed. Et Bezrat Hashem, avec vous, avec votre soutien, on va pouvoir élargir nos activités de Chesed en Israël et en France. Et Bezrat Hashem, aider les Olim qui viennent de France, les soutenir, et que Bezrat Hashem puisse s'intégrer en Israël dans la société israélienne, et surtout d'aider les familles nécessiteuses en Israël. C'est le moment de le faire. Je compte sur vous pour notre campagne du 29 novembre au 5 décembre. Soyez nos associés. Kol Tov.